נו, אם מדברים על חנוכה, אז יוטט כסלב היה רק לפני כמה ימים. כל כך רציתי להיות שם איתכם בירושלים, בבנייני האומה. מה לעשות? הבורא רוצה אחרת. אבל אפשר לשמוח מפה עד לשם. איי, איי, איי. היי, צמו, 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 צמו לכו נפשי. קומה, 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 קומה לרוי, איי, איי, בסורי. נאי, צמו, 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 צמו לכו נפשי. קומה, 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 אוי, קומה לכו בשרי.
חנוכה שמח!